היי כולם, קוניצ'ווה מיפן, אנחנו שני ישראלים שחיים ביפן ואנחנו רוצים להראות לכם משהו די מגניב שיש פה ביפן ואני לא חושב שיש את זה במקום אחר בכל העולם. קוראים לערוץ הזה אירה צ'אן. אני לא אירה ואני לא צ'אן, אבל מי שמחזיקה את המצלמה זו אירה צ'אן. איך שימוש אינטרנט מרוויח לך אוכל? שלג, שמעתם אותי? שימוש רשת, שימוש אינטרנט מרוויח לכם אוכל. בואו נראה לכם. אז זה החברה שאני משתמש בשביל השיחות טלפון שלי וגם הרשת שלי. קוראים לזה פובו. אני יודע שהם גם קיימים מחוץ ליפן, אבל לא נראה לי בהרבה מקומות. וזה שלי, וזה השיא שזול, מה שאני אוהב בו, אני יכול להשתלט על הכמות ומה אני צריך. אני לא משתמש עם הרבה רשת לחודש, אז אני הולך ל-30 יום 3 ג'יגה, שזה עולה לי פחות מ-1,000 ין. אירו שהולכת על משהו יותר יקר, נראה לי 30 ג'יגה. אני לא מסיים את ה-3 ג'יגה שלי. אבל יש לי זמנים שאני מתקרב לסוף, ואני צריך עוד טיפה. או משהו יותר חשוב, לפעמים, כשזה קורה מדי פעם, אני רעב. מכירים את הרגשה הזאת? לפעמים אתם רעבים? לא? אני כן. אז איזה שיווק אדיר ומצוין. בשביל 248 ין, נגיד 250 ין, לוחץ פה, אני יכול לקבל 500 מגבייט בשביל כרגע. מה שאני עושה, אני מסמן פה, על הקופסה, לוקח את האצבע ואני עושה ככה. מה יקרה? אני מקבל 500 ג'יגה וגם מקבל קופון לאוכל. הייתי בכל מקרה קונה את זה. וזה שיתוף פעולה עם הלוסונים. רואים? מוכנים? בוא נעשה את זה. לא עבד, בוא נעשה שוב. זה עבד. הנה, מסתובב, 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 מסתובב. בום! בואו תתקרבו. תראה את הדמות. רגע, כן, מה שקרה לפני כן היה כתוב לי אפס, אבל זה חודש חדש וחידשו לי את זה בדיוק עכשיו, הסתכלו. בנג, עלה לי ל-3.44. והוא מחזיק עכשיו קראגה. או צ'יקן נגט. כן, צ'יקן נגט קראגה. דבר אחד, זה לא מגיע אליי מיד. אני אקבל את הקופון בעוד 3-5 ימים באימייל, את הקופון, אז נראה אתכם אז. טוב כולם, עבר שבוע, קיבלתי את האימייל שלי של הקרגה, של העוף. עכשיו סקלו, מדלג לכאן. זה אומר ללחוץ פה בעיקרון. כאילו כתוב פה רינקווה קוצ'ירה, שזה הקישור פה. לוחץ. בחר במה אני פותח. זה כבר לא משנה. רואים את זה? מקבלים את זה, אבל חייבים לסלוח להחליף את זה לאור. הסריקה לא עובדת. חייבים להחליף את זה ללבן. עכשיו אני הזמנתי את העוף, אבל גם הזמנתי עוגה לפני זה. אז בוא נעשה גם וגם. קוד אופטצו ארימס. הג'יבון תורי תקו. טוב, לוקחים את זה לבד. נמשך פה. ניקח את זה. נראה לי, כן, כתוב לי פה רגיל. הנה הוא, העופות שלי. ありがとうございます。 このままで大丈夫です。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。キバルティタオフォート。 הקישור השני שלי בשביל העוגה. קדימה. אז אני הולך לכאן, מצאתי את העוגה, וואי, היא נראית טעימה כל כך, יוש. כן. הנה הוא פה. עכשיו אני לוקח את זה לקופה, ורק להזכיר לכם, כל זה שימוש רשת. אינטרנט. אה, דג'ו בלו, דג'ו. היי, אני תמאס. אריגאטו סיימו. משתמש ברשת. וגם בגלל שהשתמשתי ברשת, אני מקבל עוף.
ועוגת קינוח, איזה אדיר זה? אנחנו ניתן את זה עכשיו. אוקיי, בוא נתחיל. עם העוף, כי... כי זה קינוח. העוגה היא זה קינוח. בגלל שהשתמשתי ברשת, קיבלתי אוכל. כרגע זה בקומבני, הוא טעים מאוד. טעים מאוד. אז אמרתי את זה, אולי לא אמרתי זה נכון? אמרתי בגלל שהשתמשתי ברשת, קיבלתי אוכל. הכי נכון זה קניתי עוד טיפה רשת, בשביל שימוש לרשת, וקיבלתי אוכל. ומה שמגניב זה, המחיר זה התשלום של הקרגע ושל ההוגה. אז אחלה, החרפה, זה כיף? בטח, למה לא? זה שיווק אדיר, אני בכיף עושה את זה. תעשו עוד. עושים עוד, אני ממשיך. איר שוצא איתם. היא אמרה שזה מגיל מאוד והיא לא אוהבת. טעים. שמעתם? לא טעים. בוא נסיים את זה. ככה נגיע לזה. זה פרימיום רול קייקי. בדיוק כמו שכתוב כאן. וזה 100% raw cream. זה לא חבל אם אנחנו לא אוכלים את זה? חבל. טעים. הנה. הנה, הנה, איזה יופי זה. זה רק. וואו. זה מאוד פופולרי פה, זה מאוד רך, טעים מאוד. איזה יופי. אין מה לומר, טעים מאוד. אני את המוזיקת סימס ברקע. מירו שמרה שהיא נהנית מהמוזיקת סימס ברקע. כן. איזה דרך. אני קניתי שימוש רשת בתום מחיר. של האוכל הזה, וגם קיבלתי את האוכל. זה כל כך שווה לי. ואם נהניתם מזה, תשאירו לייק, תצטרפו לערוץ, תצטרפו לחבר מדונה, לג'נדרי, כל חודשיים, שמאה שנרשמים, מקבלים קופסה מאיתנו, מיפן, מלא בדברים נהדרים. אם אתם לא מאמינים לנו, תבדקו את האינסטגרם שלי, או שזה אירצ'אן 18, אנשים מקבלים ומאוד מרוצים. ושיהיה לכם יום מקסים. ורק בשורות טובות.